איפה שהיה זה. הריפט. מה אתה רואה? אתה רואה משהו מעניין אתה? הוא פשוט עף פה באוויר, אז סימנים מיוחדים. יש פה ברקים, אחי, מה? הולי שיט. תראה. Okay, team. The Dark Voyager is on his way. מה? וואי, תראה את הזירו פוינט. מה? הולי שיט. אחי, יש שם נהיה אפילו יותר שחור. אחי, יש ברקים. אני רואה, אחי. אופה. מה? אחי, המסך שחור, המסך שחור. אופה. אתה גם רואה את הריף? אתה רואה ריף? כן, התחלנו את האבנט. הנה. הזירו פוינט הגיע. הנה זה הגיע. Oh, אמרתי לך שתהיה אצלנו מכאן. הוא הגיע, כן, אחי. אוקיי, צ'אט. בוא נראה מה יקרה. איפה הוא נוחת? הוא נוחת הכי בזול של הקרח. הוא לוקח חלק של הזירו פוינט. יואו. הולי שיט, אחי. איזה עוצמה. Okay, the shard is on the move. Here's the plan. I take out the shields, you knock out the orb. We secure the final כן, shard. כנראה. אוקיי. When I give the signal, you unleash. אחי, רואים אותי. איפה אתה? אני ממש, אני אחי, כנראה. הזירו פוינט, אחי, החללית הענקית הזאת היא עליי, אחי, היא צמודה אליי, היא מטר ממני. אני מסתכל וגם הוא בשיתוף. מטר ממני. אחי, אני עפתי, יש לי ג'טבק ואני עף עם יש החללית. כן, ואני עף עם החללית, למה אחי. יש זיפליינים? אחי, אני עף עם החללית. אני לא יודע מה, אחי, אני עף אחרי החללית. אתה עף עם החללית? אם, אחי, אני מאחוריה, אחי, תסתכל על אני עצמי. בלתי נראה. אני רואה, אני עף עם החללית, אחי, לכיוונך. וואו. אני רוצה לעוף אבל יותר קרוב אליו, אחי. אחי, למה יש עליי RPG? יש עליי RPG. Everyone, follow me to לא the יודע, אני רק ממש בוא, מסתרב. אני- אחי, אני הבנתי למה אנחנו לא באותו מקום. הבנתי. אחי, אתה עם הצד של הטובים ואני עם הצד של הרעים, הבנת? אתה במחנה של אני רואה אותך הטובים. נראה לי, רגע. אתה מאחורה. באוויר צמוד. אני רואה את המלך, כן, אני קרוב למלך. עכשיו כבר אני לא רואה אותו, אבל הוא קרוב אליי. אני ממש על הזירו פוינט, אחי. אני גם. תקוע עליו. אוקיי. תלך תכוונת. כוונת, תראה. מה יש כאן? וואו, דה פאק. אייסקין. תהרוג אותי. The strong man finally decides to show up. It doesn't have to be like this. Give us the shard and end this now. אחי, זה נראה ממש מוזר מהזווית שלי, אתה לא מבין. אחי, מה? שנייה. And you, תראה איך אתה רואה את זה? ככה. אוי, איזה מסכן אתה, אחי. תסתכל איך אני אני רואה יכול את זה לעשות בלייב גם שלי. ככה, אני יכול להפסיק את זה, הנה. כן, תפסיק את הזיפליין. את ה... כן, אני תקוע כאן. תנו, אני רוצה אבל לראות את זה מהצד. זה לא נותן לי לראות את זה מהצד. well, Yo. there's only one thing left to say. אחי, אני בצד של הרעים ואתה בצד של הטובים. אוי, הנה, אני רואה עכשיו את האיש הזה שאתה רואה. יו, מה? לא! אחי, הוא חשמלו אותו, מה? הנה אתה. תראה זה, הנה הנה, אתה. אחי, אני בצד שם. אחי, אני פה, בכדור. תראה עליו. על מי? אני איך לראות, אין לי נשקים. אני יורה עליו. אין לי כדורים. אני אבל איתו, אחי, בצד, אני איתו בתים, אחי. יופי. אחי, התחשמלתי גם, אחי. אני יורה על החללית. אוי ואבוי. אין לי. תראה שם על העיגול. כן. אחי, זה מחשמל. לא, החלק של הזירו פה נפל. הנה, אחי, גם אני לא, עכשיו רגע. צריך לראות. You're not going anywhere. אתה לא הולך לשום מקום. I hadn't planned on it. Perfect. The shard לא, נהיה אדום. price. And איזה יופי. אחי, אוי שיט. הם הולכים להילחם ביניהם. אני לא רואה את זה מהזווית הזאת מספיק טוב. אחי, הם הולכים מכות. אוי שיט. תראה איך, אחי, וואו, הוא מפרק אותו, אחי. טוב, אימא'לה. לא, אחי, דירוג תנצח. אחי, מה? דירוג חייב לנצח, אחי. דירוג חייב לנצח. אני דווקא בעד הזה של הקרח.
לא, אחי, דה-רוק, הוא מציל את הסיפור של הפורטנייט. Really, you're not my enemy. You're just a trinket I put on my ship. הולי שיט, אחי. טוב, וואט הפאק, אחי. אחי, הוא תוקף עם הדבר הזה, עם החלק. יואו. הולי שיט, אחי. הוא מנצח אותו. יואו. אחי, הוא חי? הנה, הוא עוד חי, אחי. טוב. הולי שיט, אחי. בוא'נה, דה-רוק, אחי. יואו. אח. זה כואב. לא, אבל הוא מפרק אותו, אחי, אבל אתה יכול לפרק אותו. ממש. בירה זירו פוינט. You're not the first to stand before this blade. יואו. The next to fall. אחי. הנה, בוא לך ברקע. יואו. מי ינצח? בטח אמר שינצח. אחי. וואט הפאק. הוא חצה את המפה, אחי. מה? וואו, איזה אחי. יופי. איזה אני אומר יופי. שזה יישאר לאיבנט הבא. זה יישאר. לעונה הבאה, כן. זה יישאר לעונה הבאה. אימא'לה, איזה יופי. הוא הצליח להגן, אחי. אחי, אשכרה. לא, הוא מת, אחי, זה שהגיח מת. כן, זה היה טוב לנו. כן. לא, לא, זה התפוצץ. אסור, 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 אסור. אוי ואבוי. פרפרים. מה? הגוף שלי. מה? הגופות שלנו... הגוף שלי הגופות נכנס? שלנו הפכו להיות הוא. אי. תלחץ לי, תלחץ. אנחנו הולכים מכות איתו, אחי, אוקיי, עכשיו אני- אנחנו הוא. אנחנו הפכנו להיות הוא. אחי, אנחנו מנצחים אותו. אוי שיט, אחי. אנחנו דה-רוק, נכון? אתה דה-רוק? לא, אני דווקא ההפך, נראה לי אני השני. אני דה-רוק, אחי. אני לא, אז אני השני. הנה, אני לוחץ הצלחתי. מלא, הנה, פירקתי אותו, אחי. לוחץ עלי. אז אני רואה את המעזרות השנייה האלה, אתה רואה את הדרך דרוק ואני רואה את הדרך השני. הצלחתי? היי, החזרתי את זה עליו. אחי, זה אני נגדך נראה לי. יואו. איזה איבנט. אני רוצה לך מכה, אחי. יואו. הוא מפרק אותו, אחי. אך. לא. אוי ואבוי. לא, בילי. עוד פעם בילי? ואם מצליח להצטרף לכל איבנט. כן. יש. אני דופק לו את הראש, קרייזי, אני דופק לך את הראש, אחי. מה, אני הזה של הקרח, אחי. טה, בואנה, אחי, דה-רוק שובר אותו בעיה שלך. אולי שיט, הם הכי מכות. לא, איזה יופי. לא. יש, אוי מצוין. ובוי. אח. כן. טוב. זה נראה חלש. מה? לא. הקפאתי אותו, אחי. יש. לא. יש, מצוין, הקפאתי אותו. וואי, הוא הפך לאייסקין החדש. יש. מה רשום? טים אייסקין. טים אייסקין? טים אייסקין, תציין לא. את האייסקין. טים אייסקין ניצח. אכלת אותה. הבנתי אחי, למה זה מה שאנחנו רואים. כן. לא, בגלל אחי שכל מי שבחר את דה-רוק, אוקיי, בתחילת העונה, עכשיו רואה את דה-רוק. כל מי שבחר את האייסקין רואה את האייסקין. אתה לא בחרת את האייסקין? לא, בחרתי דה-רוק. מה? אוי, ממש פרייר. ניצחתי אותך, זה לא זה. חכה. הנה, ידעתי, הוא יבגוד. פגז בי, אחי. יש. מה יש? ערקו אותי. אוי נאי, עכשיו חזרתי. מה קרה? אני פה, אני תוקף אותו, אחי. איזה חתיך. אוקיי, אחי, עפתי. תגיד, אתה במקרה פנוי? אחי. הוא מחבר את כל החלקים. אחי. מה הולך לקרות? זהו פורן. אתה גם עף? כן, לאן נעוף? תעוף לתוך זה לדעתי, לא יודע. אחי, הוא עושה פה איזה... אוקיי, הולך להיות פיצוץ, אחי, יש לי תחושה שיהיה פיצוץ. בטח, חייב להיות. החור שחור. אחי, עפתי רחוק אחי, זה דומה בטירוף, לחור שחור. תראה את המפה. אוי שיט, המפה השתנתה, אחי. דפוק. אני עכשיו באוויר. אחי, זה דומה בול שיט, כמו את החור החנות השחור. אנרגיה האלה. אני עף רחוק.
אחי, אני נראה לי הולך לעוף מהמפה, אחי. יש לאבא, אחי. יש אזור של אבא. כן, אני רואה. הוא התגעגעתי ללאבה, אחי, זה אחי, כל לאבה שנייה בזמן כל לאבה. המפה לאבא. כל המפה, אחי, לאבה, מה? כל המפה הופכת ללאבה. אחי, תראה את המפה. שיט. תראה את המפה. זה כל העונות. וגם קרח, זה כל אחי, גם... מה? זה כל העונות מפעם. שיט, אני רואה. אימא'לה, אחי, איזה ריגוש. הולי שיט, אחי. הפרפר. מטורף כל כך. פרפר, אחי. הם שחזרו את זה. למה אני נוגע בפרפר, אחי? הוא הציל את זה. אחי, יש לי חרב ביד. החרב. יש לי את החרב של האייסקין. גם לי, אחי, גם לי, מה? אחי, תלחץ מלא, תלחץ, אחי, אני יוצר. לוחץ. גם אני, אחי. אתם סתם פריירים, אחי, אתם לא עושים כלום. אוי, דדי. תראו את הפאק, הצלתי אחי. את המפה, תראו את המפה. אחי. תראו אותה. איזה מפה יפה. זה מפה מטורפת, אחי. איזה מפה עם אור. איזה מפה אור. מה זה, אחי? זה כמו המפה של הצונאמי, צ'פטר 2. של מה? שאחרי שאחרי שהיה מים? כן, שאחרי כן. הכל מים? כן. דומה. יש אזורים שכן ויש אזורים שלא. לא השלג אז בעולם, אחי. וואו, איבנט טוב, אחי. אוקיי, מה זה הכי הקטע? זה עכשיו יש קטע אחר. We formed a zero point. Yes. The mission has צ'אט, failed. מה אתם חושבים על Our האיבנט? enemies were one step ahead of us the whole time. How is this possible? מה אחי, מי זה? אז הוא... אחי, זה... We got a problem here. לא, ג'ונסי. Actually, לא. everything is הוא going בגד. according to לא, plan. הוא בגד, אחי, בשבעה. זה מניאק. אחי, הוא בגד בשבעה. זה מניאק. It's been you all along. מה? The seven may אחי, still זה prove צ'פטר useful 4, בסוף to me. צ'פטר 4. I fear the same cannot be said for מהעונה של השודים. Agent Jones. הוא התחזר. בגד בו. שנייה. לא. זה לא, אני לא מסכים על זה ייגמר ככה. אחי, הכל חשוך עכשיו. לא מאמין. פלייט... לעשות... סיימנו. זהו, כבר סיימנו את האיבנט, לא? לעשות לא, פליי תעשה... טרל? לא. זה פשוט יעשה לך את הכל שוב. אתה רוצה לראות הכל שוב? לא. אז תעשה את השני, ואז יפציע אותך מהפורטנייט, ואתה לא יכול יותר להיכנס. איזה עונה יפה. אומייגאד, אחי. צ'אט. הם חזרו. מה אומרים? טוב, על ה... יצאתי, אחי. טוב, לא מעניין. זה היה אחד מהאיבנטים הכי טובים שהייתי בהם בחיים שלי, והייתי באיבנטים המטורפים של ממש. הגיבורי על. מה זה הנשק הזה? וואו. וואו. מה זה הנשק הזה, אחי? מה עושים? וואו, צ'אט. טוב, מה אתם חושבים על האיבנט? מ-1 עד 10 תרשמו לי בתגובות, ויאללה חברים, ביי.